ראיון עם משה קורן. הראיון מתקיים בביתו המרווח בקיבוץ שנקרא קבוצת שילר. התאריך הוא 10 לפברואר 2026. משה, בבקשה. אני משה קורן, נולדתי בקבוצת שילר בשנת 1951 לקלרה ואברהם קמל, שעלו מפולניה בזמנו, במקום שהיום זה אוקראינה. אבא עלה ב-1935, אמא ב-36, 1936, אמא מצ'ורטקוב ואבא מסטניסלבית. היום זה אוקראינה. הם היו בתנועת גורדוניה ועלו כגרעין לקבוצת שילר, חלק הלכו לרמת דוד, חלק הלכו לחולדה. אבא שלי עלה לבד בגרעין גורדוניה, ואימא שלי, בשביל לעלות לארץ, התחתנה עם מישהו, בשביל לעלות, כי לא נתנו לרווקים אז לעלות, התחתנה והגיעה לישראל והתגרשה, הגיעה לקבוצת שילר, ופה הכירה את אבא שלי. אבי בזמנו ניהל את המוסך, ובנו מפעל, הוא היה צריך ללכת להיות אחרי שם על הבית מלאכה, אבל כשהייתי בן 11, הוא נפטר בגיל 52, ואמא עבדה בבתי ילדים, בתור מטפלת של מחזור, עבדה במטבח, וכשהייתי בן 6 היא חלתה בסרטן, עברה ניתוחים, היא חיה עד גיל 80, לא, סרטן זה מילה קשה, אבל היא עבדה במטבח, ואחרי שהיא חלתה ועברה טיפולים וכל זה, היא עבדה בשילטקס, מפעל סורכים וגומי של הקיבוץ. היו לי סבא וסבתא, אבל לא הכרתי אותם. נספו בשואה, כן, הסבא וסבתא. לאמא שלי היו 9 אחים, חוץ ממנה, 9 אחים. אחרי המלחמה הגיע אח אחד. אבא שלי, שהוא עלה ארצה, אח שלו עלה גם ארצה, ושתי אחיות נסעו לארצות הברית והתחתנו שמה. אני לא עשיתי מרצה שורשים, כי בזמנו לא כל כך רציתי לנסוע לאוקראינה, אבל אחי עשה. אחי ואחותי עשו. בקבוצת שלי היה בית ספר, אז למדנו עד כיתה ו' פה, ואז סגרו את הבית ספר ועברנו לקיבוץ נצר סירני, ששם למדנו. עד התיכון? כן, עד תיכון. 6 ימים לפני המלחמה, הייתי בכיתה, ביוד, ט', יוד. חפרנו, עשינו חפירות, שגייסו את החברים, את המבוגרים. אני עבדתי בתור ילד במוסך. אבא שלי גם כן עבדתי במוסך. לימדו אותי להפעיל את ה-D6, את הקטרפילר, שהיה מחובר לבאר עם PTO. אבל תחילת המלחמה היינו בבית ספר בנצר, נסענו הביתה, באמצע הדרך היה לנו אזעקה, נשכבנו ליד זה לא היה אוטובוס, זה היה טיולית, נשכבנו בצד, תאריך הגיוס, את האמת, לא ידעתי לאן ללכת. מצד אחד היו פה טנקיסטים, אתה איש טכני, תלך לטנקים. מצד שני היה פה מישהו מסיירת שקד, תבוא לסיירת שקד. כשבאתי לוואקום, חבר'ה של סיירת שקד חטפו אותי, כי הבחור מהקיבוץ היה בסגל,
בנובמבר 1970. חטפו אותי, ומה זה אני בסרט שקד הייתי. טירונות עשינו על שפת הים, בח'אן יונס, בווילות של הצבא המצרי. לימים זה היה נהפך ליישוב שירת הים, ושפינו את גוש קטיף, אנחנו גם, שסגרו את גוש קטיף, אני הגעתי שם לסיור בפנים, מפקד שאני התגייסתי, היה דני רהב, וולף, דני וולף, אחר כך היה מציה חן פצי, ואחר כך היה משה ספקטור, הוא היה... פואד כבר לא היה. פואד לא היה. התקדם היה בערד. קורס מ"כים עשיתי בכרמיאל, 906, עד היום זה שייך ל-906. זהו, חזרתי ליחידה. סיירת שקד הוקמה על ידי 10 אנשים, 5 יהודים ועוד 5 בדואים ודרוזים. התכלית שהיא הוקמה, לחסום את הפדאיונים מעזה. סיירת שקד הוקמה ב-1955. על ידי אריק שרון שלח את החיילים האלה לשמור על ישראל. בהתחלה הייתה שייכת בכלל, לא היה פיקוד דרום ב-55. עוד לא היה פיקוד דרום. זה היה שייך לפיקוד מרכז, אחר כך זה סיירת פיקודית של... היה הסיירת, מעל הסיירת היה אלוף הפיקוד. אני הייתי בזמן של אריק שרון, פיקוד דרום. אני יכול להגיד שמהלך פעילותי פגשנו אותו המון. את הפעילות שלי בסיירת בעזה. בעקבות רצח משפחת ערבי. כן. תחילת 72 העבירו את עזה, את רצועת עזה, לפיקוד מרכז. ואנחנו ירדנו לסיני. התחלנו לרוץ אחרי אנשי מודיעין על ג'בל הילל, כל הערים הגבוהים. ובאיזה שלב אריק שרון החליט שסיירת שקד צריכה ללמוד את תעלת סואץ ברגליים. אנחנו, כל פלוגה עברה בתעלה, ישבה בתעלה בתעוזים, ועשינו סיורים לאורך התעלה ברכבים, והרבה פעמים ברגל, כל הזמן. אנחנו לא היינו במלחמת ההתשה, אנחנו אחרי מלחמת ההתשה. מלחמת ההתשה נגמרה באוגוסט 70. אני אחרי נובמבר כבר לא היינו במלחמת ההתשה, אבל הסגל שלנו בטירונות היו יוצאי ההתשה. בזמני היו 3 פלוגות מבצעיות בסיירת. המ"פ שלי, איפה? בפלוגה? בסיירת. אני הגעתי שהיה גלעד אלטמן. באחד הימים, למשל, מהקיץ של 72, היו נכנסים מרצועת עזה, היה נכנס מישהו והיה מצית את השדות של עוטף עזה. הצנחנים בצד השני לא הצליחו לתפוס אותו, ואז אריק שרון העלה את הפלוגה שלנו, פלוגה ד', ופרסנו שרשרת דגנים, זה היה נקרא מערבי דגנים, ותפסנו אותו. הצנחנים בצד השני רצו לחטוף את הגופה, אבל לא הצליחו. פלוגה בסיירת שקד זה לא מה שמדברים היום. פלוגה בדרך כלל היא מגיעה ל-40 חיילים, כולל הטבח, שהיה אזרח עובד צה"ל, הגיע ל-40 אנשים. היום 120 זה פלוגה. בגבעתי זה 120, אני מדבר זה... היו נונונים בעיקר,
וג'יפים, היו ג'יפים גם, אבל בעיקר נונונים. סיורים על הקו, לגלות אם מישהו חדר, לרדוף אחריו, אנשי מודיעין בעיקר, לנו. בעזה היה לנו מפגע אחד, מה שנקרא משחק בנשק. 3 ימים אחרי שחזרנו מקורס מ"כים, אני חזרתי ב-12 בלילה, היה צריך לצאת סיור ב-12 בלילה. האלה של הסיור, בפתח של האוהל שאני הייתי, שמעתי אותם מדברים. בזמן שהיינו בקורס מ"כים, נכנס לצה"ל רימון שנקרא רימון מיני. גודל פינג פונג, קטן. המנהג היה שהיינו לפני סיור לוקחים 2 רימוני 26 לחגור. הסמל שהיה מפקד הסיור ראה שהחבר'ה לוקחים רימונים 26, אמר לא, יש עכשיו רימוני מיני, לוקחים 6 רימונים, ככה יש יותר. חבר'ה אמרו, לא מכירים, אני פשוט שמעתי, זה משמיעה שבפתח האוהל. טוב, הוא אמר, אני אסביר. והוא הסביר, אבל הוא הוציא את הנצרה. וברימון 26, המנוף מתרומם, זה עושה פק, שומעים. במיני הוא לא עושה, אבל 4.5 שניות הוא מתפוצץ. כנראה היד השתחררה לו, הרימון התפוצץ. עכשיו, אני הייתי גם, לפני קורס מ"כי, גם עשיתי קורס חובשים. כשהרימון התפוצץ, חשבנו שזרקו לנו מטען, רימון, היינו בעזה, בפרדס. ואז צעקה, חובש, אני רצתי עם הגטקס יחף בנובמבר, קור אימים, זה היה אז חורף, עם הערכה, חבשתי את צביקה פישר, שהייתי 5 דקות לפני זה איתו על המיטה ודיברנו, אתה יודע, היינו חדשים בקו, אז אתה מספר מה ראית, מה שמעת, מה זה. צביקה פישר, פינינו אותו לעזה, לממשל, היה חדר ניתוח, אבל אחרי שבוע הוא נפטר. אני, לפני יום כיפור, חודש בערך, כבר גרעו אותי מהפלוגה, ועשיתי משימות עם עוד חבר'ה שלנו מהמחזור של פיקוד דרום, הדרכה בכתורה על איזה נשק, בפרנטים על איזה נשק. ביום שישי, ערב יום כיפור, אני מגיע למשמר הנגב, אחרי שהייתי בפרן אצל הדרוזים, ואומרים לי, צא לחופשת שחרור, ביום שישי. מתי היית אמור להשתחרר? באוקטובר, באיזה תאריך, אני כבר לא זוכר, 28 לאוקטובר, משהו כזה. צא לחופשת שחרור. בסדר, אני יוצא לצומת משמר הנגב, שמח וטוב לב, עוצר טרם, עוצר לי קצין, אני עולה לאוטו, והוא מסתכל עליי, לאן אתה נוסע? אני אומר לו, אני נוסע הביתה. אז הוא אומר לי, מה זה הביתה? מחר פורצת מלחמה. את זה אני זוכר כל החיים, מחר פורצת מלחמה. אומרים לצא לחופשת שחרור, אל תבלבל לי את המוח, אני נוסע הביתה לחופש. למחרת ב7 בבוקר כבר אספו אותי ליחידה, כן, למשמר הנגב, עם טלפון פתוח לפיקוד דרום, עם הקמב"ץ של פיקוד דרום שהוא מסיירת שקד היה, אריק שיפמן, רב. ב1:45 הוא הודיע שהתחילה אש. כשהגיעו מהבית, ישבנו וחיכינו לפלוגה
שהייתה בגמר האימון מתקדם, אימון הלוחם, וירדנו לסיני. ירדנו עם אוטובוס. אוטובוס, לא יודעים עוד כלום. אבל היה לנו בחור שהיה מ"פ, התחלף בפלוגה אצלנו, ועוד לא היה לו תפקיד, אז הוא היה מפקד הכוח, לקחו אותנו, נסענו לרפידים. רפידים הייתה מופצצת. אמרו, לא יודעים מה מימו, עוד לא יודעים כלום, ושלחו אותנו, את האוטובוס, עם כל החבר'ה היו, כל מיני כאלה שהיו בבית, הרוב היו מחזור נובמבר 70, שלחו אותנו ליאבה, שהייתה מעל רפידים, 511, כי פחדו מאנשי קומנדו. ישבנו שם 4 ימים, משהו כזה. בזמן הזה פגש שם פרוג בכניסה. אחרי 4 ימים ירדנו וחברנו לפלוגה שישבה בטסה, פלוגה ד' שישבה בטסה. רצנו אחרי אנשי מודיעין, היה לנו זחלמים עם בנזין, פוגע משהו, טוב, זה היה בהמשך לספר. הפלוגה, לפני שאנחנו הגענו ב4 ימים, נלחמה באיזה מתחם, שהמצרים כבשו וכבשנו בחזרה, ואז פעם ראשונה ראינו את הפגיעות בטנקים, של הסגרים בטנקים. הפלוגה, אני לא ראיתי כי אני עוד לא הגעתי לפלוגה. ברגע שהגעתי לפלוגה הזה, רצנו אחרי אנשי מודיעין בעיקר. היה כוח שנקרא כוח פאצי, שזה יוצא סיירת. ליבמן גם היה שם. סיירת שקד לא עבדה כמסגרת, סיירת שקד כסיירת, ואני אסביר מה. פלוגה, היה 3 פלוגות מבצעיות, פלוגה אחת ישבה בתחילת המלחמה בתעוז שנקרא מרתף, שהתחילה המלחמה, הסיטו אותם אחורה לבלוזה, והיא פעלה איך זה נקרא? באזור בלוזה, פתחה את הציר לבודפשט בסופו של דבר. למעוז היחידי שלו נפל. פלוגה ישבה באזור רס סודר, רצח אנשי קומנדו מצרים שם, שלא ייכנסו לשדות הנפט. ופלוגה ד' ישבה בטסה. אבל מה אמרו לכם? תתפסו אנשי קומנדו ותו לא? לא, לא יצאנו להתקפה או משהו, כי לא יצאו להתקפה. היו כולם במגננה, כן? בין ה-14 ל-15 מצאו את הציר לתעלה בלילה. אנחנו נכנסנו לכיוון מצמד, מה שנקרא, איפה שעשו את החצייה. ובאמצע הדרך, כבר כמעט על התעלה, הזחלם של המ"פ אלי סגי, פייג, חטף סגר או מרגמה, 9 חבר'ה שהיו בזחלם נהרגו, כל 9. הזחלם בער באמצע הכביש, וזה היה בעיה לעבור שם, כי פחדו שהמצרים, כל מי שיעבור יירה שם. בסוף הצנחנים בכוח עברו, ועברו לצד השני. בחווסינג היה כפר, ליד בית המשאבות וכל זה. הזחלמים, הנהג והמקלפיסט מקדימה, נתנו לנו חיפוי מלמעלה, אנחנו נכנסנו לאיזה תעלה, ואז היה צרור. והוא פגע בשניים, ברן אליאב, שהיה צעיר שרק גמר את האימון מתקדם, והגיע לפלוגה, הילד של הזחלם שלנו, ובחיים בייסקי, בייסקי זה שופט
שהיה דוד שלו, חיים בייסקי, שהיה הקשה, קצין סיוע ארטילרי, פגעו בהם מעצרו. אני הייתי ביניהם, לא פגעו בי. הלכתי לחיים בייסקי לחבוש אותו, חובש אחר הלך לחבוש את דרן אליאב, ומיד פינו אותם לתאג"ד אחורה, אבל אחרי שבוע הם נפטרו. אנחנו לא כל כך עזרנו לפנות פצועים, כי היינו בין הטנקים. זה היה שלב שנכנסו כבר לאזור התעלה, והטנקיסטים פחדו מהסיירים, ושמו אותנו, אנחנו היינו בין הטנקים, הלכנו בין הטנקים. אז זה לא היה נהוג, הטנקים אלוהים היה. אנחנו פעלנו תחת חטיבה 14, הפלוגה שלנו, פלוגה ד', פלוגה ו' של אימון מתקדם, ות"פ סרט שקד, המג"ד. קיבלנו פלוגה של בה"ד 1 ת"פ, ותפקדנו כגדוד חי"ר בזמן הזה של הצליחה. אני ראיתי את הטנקים שלנו פגועים, חור קטן בצריח, עם ריח של מוות. לא מוות. זאת השאלה, האם הריחות האלו מלווים אותך עד היום? מלווים אותי עד היום. ריחות שאני זוכר עד היום. הטנקים עמדו, אנשים בכלל לא כל כך יודעים, יכל לעמוד טנק ישראלי ו20 מטר ממנו טנק מצרי. 20 מטר, והטנק הראשון שירה, הוא ניצח. הוא ניצח. ממש 20 מטר. לנו לא היה נשק אנטי-טנקי. היה לנו בעצם, היה את הלאו כבר. קיבלנו לאו. לפני שנכנסנו לכיוון החצייה הגיע הלאו. אבל לא כל כך השתמשנו בו, כי היינו ממש בין הטנקים. זה לא שאתה... אבל באחד הקטעים, עוד לפני שעברנו את התעלה, עלתה חטיבה מצרית מהארמיה השלישית לכיוון הארמיה השנייה, לחסום אותנו את החצייה. ושם ראיתי מה זה קרב טנקים, מה טנק עושה. מלמדים, טנק עולה לעמדה, יורה, אתה רואה בצד השני את הטנק המצרי נדלק, יורד למטרון אחורי, עולה הצידה, עוד פעם, יורה. אני הייתי למטה, בשוליים שלהם, של הטנקים. אנחנו פעלנו לפי הספר, לפי האימונים שלנו. נכון שלא התאמנו ללכת בין הטנקים. כל אימון, גדוד, היינו מקבלים לאימון, היינו מקבלים 2 טנקים, שרמנים. כל מה שלימדו אותנו שיש טלפון מאחורה, טנק שומע. וזה דרך אגב, לפי הסיפורים של פלוגה א' שנלחמה באזור בלוזה, כן? היה מתקפת של טנקים שהמ"פ או אחד הקצינים דיבר עם הטנקים והסביר להם לאן להיות עם הטלפון. אנחנו הגענו לעבור את התעלה, היה הפגזה, אנחנו נכנסנו שם, כולם התחפרו בידיים בתוך הסוללה עד שנגמרה ההפגזה. עלינו לכלים ועברנו על גשר הדוברות. גשר הגלילים, הוא נתקע קצת מאחורה, הוא הגיע אחר כך. ועברתי על הגשר הגלילים גם. עברנו על גשר הדוברות. אנחנו הכרנו את הדוברות כי הם היו באזור בלוזה וראינו אותם. תמיד החצייה של התעלה בצה"ל, אני חושב, תכננו אותה בצפון התעלה, אזור קנטרה, ובסוף זה יצא במתמד. עברנו לצד השני, על כביש התעלה
עברנו את תעלת מים מתוקים, על כביש התעלה, נענו צפונה. בדרך כבשנו את אורחה, שזה רמפה, זה מתחם מצרי. עלינו לרמפה וירינו למצרים שבצד השני של התעלה, בצד המזרחי. המשכנו צפונה. ביום האחרון שהלך להיות הפסקת אש, היו טנקים, הלכנו בין הטנקים על הכביש של התעלה. אני הייתי ליד איזה טנק, היה חגורת, איך זה נקרא, מוקשים על הכביש. הטנק ירד מהכביש, לעקוף את זה, עלה על מוקש. התרגולת שלהם כנראה הייתה, ברגע שעליתי על המוקש, את הפגסיה שלך בקנה, אתה יורה קדימה, ירה רעש. אבל לא, הם לא נפגעו החיילים, אבל הטנק, השרשרת נקראה. אנחנו המשכנו ללכת, הגענו לכפר שנקרא נפישה, עברנו אותו, אני יודע, קילומטר שניים, הפסקת אש, כל הלילה, הייתה הפסקת אש ראשונה. עצרו אותנו, כל הלילה היו פצצות מרגמה מצריות, תאורה מצרית כל הזמן, ירו, גם אנחנו ירינו תאורה. תפסנו כמה חיילים שם, שבויים, היינו שם יומיים בכפר, ואחרי יומיים החליפו אותנו, וירדנו לפאיד להיות עתודה. פאיד, אני לא זוכר כבר כמה ימים היינו שם, ואז הפסקת האש נפלה. ועוד פעם התחלנו אש, היה איזה שלב שהיה הפסקת אש ראשונה, המשיכו ללכת לכבוש את סואץ, נתקעו בסואץ. אנחנו ישבנו בפאיד, ואז קיבלנו משימה לכבוש את ג'בל עתקה. ג'בל עתקה זה היה העיניים של המצרים, כמו החרמון, כמו החרמון שלנו. עכשיו, הכינו אותנו לקרב אדיר. לפני העלייה להליקופטרים ישבנו ליד בית חולים שדה שהיה איך זה נקרא, בפאיד, בזה תעופה, ואתה רואה הם מוציאים אלונקות ותולים אינפוזיות, ואתה יודע, זה בשבילך, אתם הולכים לעלות להילחם. הסתערנו על ההר, ואפשר להגיד שעשינו אימון גדוד בלי אימון יבש. לא היה חייל אחד במתחם של ג'בל עתקה. חייל אחד מצרי לא היה. למחרת תפסנו חייל שלא יודע למה, הוא אותן שהוא עלה מלמטה מכיוון סואץ. תפסנו. גם כן, היינו שם 3 ימים, קור ימים, והורידו אותנו בחזרה לפאיד, צנחנים הגיעו, קיבלו את צנחנים הלכו אחרינו וקיבלו את מה שאנחנו גמרנו. ירדנו למטה, ואז היה הפסקת אש. החזירו אותנו לסיני, היינו על הגדר של עם, איך זה נקרא, עם הארמיה השנייה, שלא הסגרו אותנו מהארמיה השלישית. ושעברנו, הגיע המג"ד ושאל, מישהו יודע לעבוד על D9? אף אחד לא הרים יד. אמרתי אני. בחיים לא עליתי על D9, הטרקטור הכי גדול זה היה D6 בקיבוץ. לקחו אותי, נתנו לי D9, תמיד לי צ'יק צ'ק, השתלטתי עליו, ובניתי, איך זה נקרא, סוללות, חפרתי לעשות, איך זה נקרא, רמפות לעלות
לדגנים שלנו. עכשיו, כל פלוגה ישבה באיזה קטע, ופלוגה א' ישבה על איזה דיונה, שהם כל הזמן ניהלו אש עם המצרים. באיזה שלב הגיע המג"ד אליי, אתה יודע לעבוד על JCB? אמרתי, וואלה, מספיק לי D9. אמרתי, אני לא יודע. לא יודע. אבל הייתי אחד, מושבניק, הוא אומר, אני אנסה. הוא אומר, תשמע, עברתי ליד בנייני המשאבות, וראיתי JCB. תיסעו בלילה ותביאו אותו. תגנבו אותו. עכשיו, במתחם שאנחנו ישבנו שם, היו יוני מוגים מצריים, שהספידומטר שלהם היה 400 קילומטר. עכשיו, רק יוני מוג אחד היה לו בגלגל, כדור, אחד טנק דלק. מכל היונים קמנו לנו 2 יוני מוגים שנוסעים, שעובדים. עובר עם גלגלי בלון, עובר כל חול. אנחנו נוסעים. עכשיו, אין לי מפתח ל-JCB, אבל קיבוצניק יודע מהצד לקצר בסטארט ומניע ולוקחים. למחרת כל הקשר, מי גנב את ה-JCB, מי גנב, בסוף המג"ד אומר, אני לקחתי, אני צריך, אני יושב מקדימה, הם יושבים מאחור, הם לא צריכים. אמרו, אתם אבל לא מפעילים את זה, אתם מקבלים מישהו מההנדסה, נכנס, יוצא, נכנס בבוקר ב8, אליכם, יוצא ב4. בסדר. עכשיו, אני לא ידעתי ממי גנבתי. יום אחד אני יוצא לסיור על הקו גם. סיור מתחיל במוצב על כביש התעלה, אני בא לשם, שם נמצא הסמג"ד של הגדוד, שגם ישב שם, פלוגה אחת שלו ישבה שם מאחורה. והוא מהקיבוץ שלי. ואז הוא אומר, אתם סיירת שקד, גנבתם לי את ה-JCB. אני אומר לו, מה זה אתם? אני גנבתי לך. יפראי, לא אמרתי יפראי. אני גנבתי לך את ה-JCB. עברנו מחווה הסינית, עברנו לאזור גשר הפירדן, הפלוגה שלי רק, שלנו. עשינו את הצפיות על גשר הפירדן, מעל הטנק של אסף יגורי. ואז העלו אותנו בחזרה למשמר הנגב, להתארגנויות, והודיעו לי, גמרת את דרכך בסיירת שקד, סיפחו אותי לאוגדה שלי, כן, זה היה בתנאי קבע, שלחו אותי לחסה. ושמה, ביום ראשון, אומרים לך, תצא לשבוע, תבוא בשבוע הבא. תצא לשבוע, תבוא בשבוע. עד שיקימו את היחידה שלך. באיזה שלב, הודיעו לי לבוא לחסה, באתי לחסה, אמרו, לא, זה טעות, היית צריך להגיע לטסה, לא לטסה, נו, איך זה נקרא? ג'וליס. ליד... לא, לאיזה... מקום אחר. מקום אחר. אני בא לשם, למקום אחר נוסע. איך נוסעים? אז בטרמפים. אין נוסע. לא, הגעת באיחור, אספו כבר את כל הפלוגה, הקימו פלוגת סיור של חטיבת שריון, שהחבר'ה שלי היו שם. תבוא בשבוע הבא. ככה עוד איזה שבועיים, ואז באתי, בא קצין, שלא הכרתי אותו קודם, אני המ"מ שלכם, אנחנו מקימים מחלקת סיור של פלוגת, של גדוד טנקים. בסדר. בפלוגה, לא פלוגת סיור, מחלקת סיור, סליחה, מחלקת סיור של גדוד טנקים, ושם עשיתי עד גיל 44 מילואים. השתחררתי
יוני 74. חזרתי הביתה, לעבוד במוטה. עבדתי קצת במוטה, ואז עברתי לגידולי שדה. ועד עכשיו אני עוד בגידולי שדה עובד, על טרקטור. בגיל 75. אפילו לא חשבתי על זה. אמרו, צריך זה וזה, אנחנו עושים זה. לא... עושים. אתה לא יכול... לא, אני לא רוצה את זה, לא מתאים לי זה. אתה עושה, קיבלת פקודה. אצלנו זה לא היה כל כך פקודות, אתה יודע, יש בשריון, פח, ישר. אצלנו זה היה יותר פרטיזני. אני אראה לך תמונות שלי מהסדיר, לי היו שערות בסדיר ככה. יום אחד אני יושב אחרי אצל הספר בא לספר אותנו, יושב המ"פ, אני יושב ומחכה שיגמור לספר את המ"פ, והמ"פ אומר לך, לספר, אני רוצה שיראו לחיילים שלי פה לבן. אז הספר, צבאי, כן, אומר למ"פ, אני אספר אותך איך שאתה רוצה. את החיילים אני אספר איך שאני רוצה. וזה נגמר, כאלה שערות היינו. פגישה בין שני חיילים, הצלם כתב שפגשו אחד את השני, רואים אותי, וזה נקרא רפי שזירי, חבר מהפלוגה במחזור, והצלם כתב, זה אנשים שנפגשו שלא ראו את עצמם הרבה זמן. אנחנו יחד היינו במלחמה באותו זחל"ם, ובסך הכל רצנו אחד ליד מול השני כמה פעמים עד שהוא תפס לתמונה. זו התמונה שצולמה בג'בל עתקה. היה תותח נ"מ מפורק שמה, שבה הרכבנו אותו והוא ירה בסוף. גשר הדוברות על התעלה, מוביל טנקים עובר עליו. אני סתם עברתי שם, נסעתי לעבור את זה, והוא בא מולי. על D9, כן, היה לנו D9 בגדוד קיבלנו, עד שהוא התקלקל, אותו טרקטור, פשוט מזווית אחרת. גשר הגלילים, יחד עם סיימון ויוסי צולמן, עברנו אותו. אלי סגי ז"ל, שנפל במלחמת יום כיפור, חודש לפני המלחמה, באזור העיר העתיקה, עם מחזור נובמבר 70 וחלק פברואר 71. עברנו בתצפית בתעלת סואץ. זה עוד לפני המלחמה. לפני המלחמה. זה מפה מונקלבי, אני ויזהר. זה סיור לפני המלחמה בגזרה הצפונית של התעלה, באזור ימד ברדוויל, טל דורון ואני. נובמבר 70, פלוגה ד', רק תסתכלו על התסרוקות. שיום אחד השכנה של אמא שלי תפסה אותי ואמרה, הייתי מאושפזת בקפלן והכרתי בחורה, היא בדיוק בשבילך. ואז לא היה לי כלום, לא היה לי חברה, ונפגשתי איתה. הכרתי אותה, ואחרי 3 חודשים היינו נשואים. במרץ 84, אחרי שנה נולד שי. שי כיום נשוי, יש לו 3 ילדים, גל, עומר ורומי. אחרי 2 נולדה טל, טל יש לה בן, ריף, ואחרי, אני לא זוכר כמה שנים, נולדה חן, ולחן יש 3 ילדים, ארי, אן ואמי. אנחנו, סבא וסבתא, מרוצים. אבל אנחנו, הילדים גרים פה בקיבוץ,
הנכדים גרים פה בקיבוץ, בתינו הומים תינוקות. יום כיפור היה הפתעה, אפילו כבר סיפרתי, שביום שישי כבר אמרו לי שיהיה למחר מלחמה, וזה מציג את השביעי באוקטובר. אותו הפתעה, היה התראה, ולא עשו כלום עם זה. תמיד לימדו שהייתה סיירת שקד, סיירת מעוללת, פואד, לחמו וזה, ואתה נקלעת למצב שבמלחמה, למרות שהייתם סיירת שקד, בעצם לא הייתם סיירת שקד. כאילו, התפקיד שלכם הוכר בעין. כי נלחמו במסות. כן, נלחמו במסות. אפשר להגיד שבמלחמה תבניות לא נשמרות. לא. גם היום, גם במלחמה האחרונה. הסיפור שלך, כמו הרבה סיפורים אחרים, נותן נקודת מבט. הרי כל הפרויקט הזה מתמקד בשתי המילים האלה, נקודת מבט. כן. ולפעמים אתה עושה לא מה שתוכננת לעשות. ואתה נותן, ואז יש לך נקודת מבט אחרת, אני קורא לזה כל הזמן רצפת הייצור. ומשם רואים דברים אולי שלא רואים מלמעלה, מבינים, לפעמים, כמו שאתה אומר, אתה זוכר את הריחות. כן, אני לא יודע אם אתה מגדיר את עצמך כפוסט-טראומטי או לא. אני עוד לא הגדרתי את עצמי, אני רוצה רק להזכיר את מי שנהרג אצלנו בפלוגה. רן אליאב, הינוקה בזחלם שלנו, זכרונו לברכה, חיים בייסקיס, שהיה קשה, בן גולן, גם כן שהיה צעיר בפלוגה, רחמים בן שושן, יצחק סופר, שבא אלינו מארצות הברית למלחמה, גדי כהנא, אפרים קבלי, אביגדור ברבש, עמרי עצמון, מרדכי קולטון, יוחנן סנדובסקי ואלי סגי המ"פ, זכרונם לברכה. בשנת 2002, שהגענו בערך לגיל 50, מחזור, החלטנו שאנחנו רוצים לעשות משהו בשביל הנפש, לא רק לעצמנו, והחלטנו ללוות את פלוגת שקד הטירונים של גדוד שקד 424 בחטיבת גבעתי. לא היינו דודות, היינו במסעות, היינו באימונים, ליווינו אותם, ומאז עד היום אנחנו מלווים לא רק את המחזור שלי, מאוד מחזורים. יש קבוצה של נושא הלפיד, שאנחנו מלווים את הטירונים של גבעתי. אנחנו מגיעים לבקו"ם, בגיוס אנחנו מגיעים, אנחנו לפני גיוס נפגשים עם המ"פים של חטיבת גבעתי, פלוס גם המ"פ של הגצר הבדואי. נפגשים, אחר כך יש לנו מפגש עם כל הסגל של הפיקוד של המחזור, ואז שאחרי שהם מגייסים את הטירונים, אחרי שבוע שהם יודעים כבר לאיזה גדוד הם הולכים, אנחנו נפגשים עם הטירונים. אנחנו נותנים להם ערכים, אנחנו לא מלמדים אותם צבא, זה יש להם מפקדים, מדברים איתם, מרגיעים אותם, לא יודע מה, זה כבר שנים. אני יכול לספר שבמלחמה האחרונה, שגדוד שקד יצא פעם ראשונה מעזה לזיקים להתארגנות, הגעתי לזיקים, לבסיס טירונים שם, לחכות לפלוגה, לגדוד,
ואיזה חייל מילואים רץ לי מרחוק, ותיקי סיירת שקד, אתם ליוויתם אותי, שהייתי טירון, עלה על הנונון ונסע. עכשיו, תיקחו מ-2002 עד עכשיו, 23 שנה, תכפילו בשלוש מחזורים, תכפילו כל מחזור איזה 500 חיילים, תחשבו כמה חיילים עברו ומכירים אותנו. יש לי תעודות של הוקרה שקיבלתי מהמח"טים. פעם, אני רוצה להודות לך על הרעיון המיוחד והמאלף הזה. תודה רבה.